יש כאלה שאין להם שלום, כמו המיסיונרים הרשאים. נכתפל בהם בקרוב, מה זה טיפול אישי? אוי, איזה טיפול אני אעשה למיסיונרים האלה? לאלה, אה? לכבוד התורה נעשה להם סיום, סיום מסכת נעשה להם. איך אני אכתפל בהם? בחוק, בחוק, במשפט, בהכל. נכלה, ישו האלה? ממשיכיו של ישו הכלב. למה הם מדברים נגד תנאים? למה הם מדברים נגד רבנים? לוקחים דברים, מוצאים מההקשר שלהם. לוקחים משפט פה מהרב, משפט פה של הרב, משפט פה של הרב, פה משפט. ועושים מזה, בואו תראו דת, משה וישראל איזה מכוערת. ברוך השם לקחו רבנים של הדור, דרשנים של הדור, וחיברו אותם ביד אחת עם תנאים והמוראים. צוחקים על תנאים. מביאים מדרשים, צוחקים על המדרשים. תראו את התנאים, תראו את התנאים. ובואו תראו את ישו, הם אומרים. תנאים היו שופטים ככה, וישו היה שופט ככה. ואז הם מביאים לך דוגמה על ישו הכלב, הממזר. שאמא שלו התעברה מרוח הקודש. לברון ג'יימס, חבר בעליה בלילה, רוח הקודש. כן, לברון ג'יימס, אם אני שובח שמו, אלק מריה בתולה. היא לא הייתה בתולה כבר מגיל 12, חלי בתולה. לא משנה, רוח הקודש התעברה בה, נולד מזה הכלב ישו. היה איתה כלב, נולד כלב, נדבר על זה בהמשך על הממזר. רק מה הם אומרים? באה אישה לישו, ימח שמו, למה הוא נקרא ישו? כי ישו זה אותיות ימח שמו ויעבד זכרו, ישתבח שמו. ואלה ממשיכיו של ישו, הכלב, הממזרים, הם גם נראים ממזרים, ישתבח שמו לעד. קרחת, זקן, דש של הדור. אני עוד לא התחלתי איתה, מה קרה לך? נכתפל בהם עם מחשימה, מה זה טיפול? איזה טיפול קבוצתי. ואלה הכלבים האלה, מה הם אומרים? הם אומרים שבאה נועפת שבגדה בעלה לישו, אז היא אמרה, מה הדין שלי? הוא אמר, לפי תורת ישראל זה סקילה באבנים. צריך תעמדי באמצע העיר ונסקול אותך בבוקסים, באבנים, בסלעים. ואז הם טוענים, ישו אצלו הכל אהבה. זה היה ישו, בא מהממזר, הממזר הזה בא מהממזר, מאמא שלו. שגם היא הייתה נועפת, אז הוא מבין, הוא אומר, אני באתי מנועפת. אז אני כזה, אז מה עשה ישו? ככה הם אומרים בניו בייבל, בתורה החדשה. אמר ישו לסוקלים, אם יש פה נקי מעבירה וחטא, שיסקול את הנועפת. ככה הם מספרים על התורה החדשה שלהם עם הרשימה. ואז פתאום אומר ישו, כולם התרחקו מהנועפת וחזרו לבתים. למה? כי לא היה נקי מעבירה ומחטא. אז אמרה, היא הנועפת לישו, מה עושים? אמר לה, תורה, כולם נועפים, השם ממך לך, תלכי. הם אומרים, וזו תורת ישו, תורה יפה. שאם היא בגדה, לחיים טובים מלא שלום עליך. יעני, תבגדו, תנעפו, יהיה לך בעל בבית וצחקי עם הבוס במשרד. תורת ישו, תורת ממזרים עם הרשימם. לא נשאיר מהם כלום. מי הם? מחלקים מיסיון בכל הארץ. מושכים ילדים לעשות יהושע הוא המשיח. משיח! הממזר! אמא שלו בלילה הייתה מאחורי הכנסייה, התפרפרה הכלבה. למה נקראת מריה? מריה! מאמרה לקדוש ברוך הוא. נועפת שכמוה הביא את יהושע. שישב עם הרב שלו והסתכל על בעלת האכסניה, ככה עשה עליה רנטגן ו-MRI, אמר לו, רבי יהושע בן פרחי, למה אתה מסתכל עליה? אך סוטה שכמוך נדע אותו. למה היה כזה סוטה? כי אמא שלו סטתה. ולמה הוא מחל לסוטות? כי אמא שלו הייתה סוטה מספר אחת. ואלה באים לצחוק על תנאים והם מוראים ועל רבנים, הוציאו דברים מהקשרם. איזה דברים אמרו על רבנים? אני אין בת ישראל שאני לא בוכה איתה. אין בת ישראל שירדה לבושת, לזנות, סמים, אלכוהול, גברים, ערבים שעד לא מנחלום בארגון מרימים אותה, מטפלים בה, מטפחים אותה, מביאים לה כסף לבגדים. לקחו והוציאו מתוך שעה שיעור איזה קטע, איך נטפל בכלבים הממזרים האלה שדומים לממשיכים של ישו. מה זה מלא מיסיון? באים לילדים, חלקים להם דיסקים, תהילים עם יהושע, יהושע הוא משיח. וכמה ילדים מסכנים, נמצאים עם הכומרים האלה, הפדופילים שלהם, היהושע. ילדים, כמה ילדים נפלו, כמה ילדים התאבדו מהמיסיון הזה. כמה סיפורים של הורים שקברו ילד שנהיה מיסיושע,
שטבלו אותו בכפר סבא, ברעננה, יש איזשהו מקום שטובלים שם. בשבת טובלים את הילדים. והם צוחקים עלינו שאנחנו עושים מילדים, מאכזרים עושים רחמנים. מבנות שהלכו וזנו ושתו והשתקרו וסמים, אלכוהול, ערבים. נהיו בני אדם, נהיו צדיקות, נהיו בנות אברהם, יצחק ויעקב. היום יש את הממיר שהכניס עכשיו את הערוץ של ישו. כדי שהילדים שלנו כבר יאבדו את היהדות. יאמינו בתורה יפה, תורה של אהבה. תורה של חרטה. תורה חדשה, ניו בייבל. תורה של ממזרים. תסתכל על הפנים שלהם. פנים של ממזרים. צריך להיזהר מזה. צריך להיזהר בדור הזה מאוד מאוד. הקליפה והסטרה אחר רוצה לקחת אותנו רחוק מאוד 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 מתורת ישראל. מאבא שבשמיים. אתם רוצים כלי מחזיק ברכה? אל תסתו מן האמת. אל תברחו מן איזה תורה יפה יש לנו. איזה כיף להניח תפילין בבוקר. איזה כיף זה לשמור שבת. איזה כיף זה להיות יהודי, לדעת שהכותל זה שריד שלך. כולם באים מתפללים בו, אבל לא שלך. איזה כיף זה להגיד כל בוקר שמע ישראל השם אלוקינו, השם אחד. אבא שלי, אף אחד לא ייקח אותי ממנו. אני רוצה אחרי השיעור הזה שנדע דבר אחד. לא מוותרים על בורא עולם, ולא מוותרים על השם אחד, ולא מוותרים על שכולנו איש אחד בלב אחד, לעולם ועד, אחד כאחד אנחנו.